לכולם, שאלתם לי איך אני מכין קוקטייל עם התזמונת טורט שלי, והיום החלטתי להראות לכם. גברת פלפלת. יש לי סעים, והיום נכין קוקטייל גרין פלג של הכרם. אז אנחנו נתחיל קודם כל מקרח. אז נשים וודקה סטולי אלכוהולי. לא לשפוך. שים את זה בג'אגר, לזה קוראים ג'אגר, למדתי את זה היום. ג'אגר מג'אגר. אני ברמן, זיין. אז נשים את המידורי, שזה ליקר מלון. תוך לך את הראש. למה לא פתחתי את זה לפני הסרטון? וואו, זה ריח. מזה נשים אחד קטן, וקצת דם של הענק הירוק. וקצת סירופ פסיפלורה, קצת מחצי, טיפה מיץ לימון. ועכשיו אנחנו נשים את הביטר למון. נקשט בטוטה מיובשת בתפוז מיובש. וצרור של קנאביס בלי פיצ'רים, שניתן לו ככה ספנקים, בן תשחורת, ניתן ספנקים ככה, נפליק לננה בשביל להוציא את כל הארומה, ונגיש, הווה נטעם. אוי, זה טעים. זה טעים ומרענן, אוי, זה כיף. טיקים של שיקור, אני שיכור, אני הולך מכות במועדון. אל תלכו מכות במועדון, תשתו באחריות ובכיף ובכלילות. אוי, טעים לי!